אבל הבוקר אפשר היה לראות את הספרות האלה. 20.5 מיליארד שקל פלאט טבע ממדינת ישראל בין 2004 ו-2003 ל-2014. איפה ה-20 מיליארד שקל האלה שקיבלה מהמדינה כשזה מגיע לעובדות ולעובדים? איפה הם? הגיע למנהלים, עכשיו ראיתי איך יושבים בטבע דירקטוריונים. יושב דירקטוריון שלם ושוטף. שוטט שזורקים כסף בצורה חסרת אחריות. ממש בהימורים! הייתה שם התמכרות להימורים! הימורים מסוכנים שמי משלם עליהם את המחיר? העובדות והעובדים, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות בשום פנים באופן. עכשיו לקח הדירקטוריון הזה מנכ"ל חדש. עוד לא בא כבר קיבל 20 מיליון בונוס. מה הוא קיבל את הבונוס הזה בשביל לפטר עובדות ועובדים? באיזה עולם אתה מקבל בונוס בשביל לפטר עובדות ועובדים? זה הבונוס, זה הניצחון של ה-BDS עלינו! כשטבע נוח לה לקבל כסף מהמדינה היא לוקחת בכסף, וכשלא נוח לה היא זורקת את העובדות והעובדים שלה לרחוב. המנהלים, חברות וחברים, תקשיבו טוב, המנהלים של טבע התבלבלו לגמרי. הם נדמה להם שמי שעושה את החברה זה המנהלים, ושכחו לגמרי שמי שעושה את החברה זה העובדות והעובדים שלנו. אני מצטרפת את המילה של חברי המצטרפת. א', לחזק, לחזק את השמות. ושתיים, לא לוותר לממשלת ישראל שמאמינה באיזה אמונה הוא עיוורת שנותנים כסף למנהלים ולבעלי הבית למעלה והוא מחלחל למטה. הנה מה שקורה כשהוא צריך לחלחל למטה.